התלבטתי רבות עם לצלם את הוידאו הזה בכלל, להביע רגש. למה אני לא יודע, אבל פשוט קשה לי לעבור לסדר היום. פתחתי את הבוקר מוקדם, שיחקתי עם הילדים. התמונה הראשונה שקפצה לי לעיניים כשנכנסתי למחשב, זה היה תמונה של הילדים ששוכבים שורות שורות, מתים. כמובן התמונה היא מהמרות בסוריה. זה לא משנה אם הם סורים, ילדים שמתנחלים, או כל ילדים אחרים. הם ילדים ותמימים שלא אסורה לאף אחד בעולם הזה, זה לא מגיע להם. ולא ברור לי למה שותק, פשוט שותק. כאילו, שואה מתרחשת במקום, מרחק נסיעה מאיתנו. העולם שותק. אומנם אין בסוריה לא נפט ולא אורניום ולא יהלומים ולא כלום. יש שם בני אדם, שם קודם כל בני אדם, לפני שהם סורים, לפני שהם מוסלמים, לפני שהם ערבים, לפני הכל. והעולם שותק. קשה לי, קשה לי, אני לא מבין איך, איך כולם שותקים. לא, לא ברור לי. מדבר על ילדים קטנים. ראיתם את התמונות בעצמכם, הזדעזעתם. מה עוד צריך לקרות שם כדי ש... שמישהו יעשה משהו בלדון?